ערב שבת שלום וברך, אחים ואחיות יקרים, שבת פרשת ויגש, ויגש אליו יהודה ויאמר בי אדוני, דבר לעבדך דבר באוזני אדוני וניחר אפך לעבדך כי חמוך כפרעה. רואים אנו רבותיי, אחים ואחיות יקרים, את האחדות שהייתה באחים, את המסירות נפש שהייתה להם אחד בשביל השני, איך יהודה נכנס בעובי הקורה ועומד מול מלך, מול יוסף, באיזה עוצמה. באיזה אי פחד בשביל להציל את אחיו. לתקן, זה התיקון על מה שהיה עם אח שלהם יוסף, עכשיו בא התיקון הגדול. רבותיי, מסירות נפש, האחד למען האחר. האחדות זה העוצמה שלנו. והנה אנחנו רואים את זה בימים הללו. מאותו שבת, אותה שבת של שמחת תורה, ראינו יהודים מסרו נפש למען הצלת החיים, והיו מוכנים לשלם בחייהם, והיו כאלה ששינו בחייהם. כדי להציל את האחרים. זה ממש תיקון על הנורא והיום מה שהיה כאן במדינה, את כל ההפגנות והפירוד. עכשיו באה השלמות. והנה החיילים שלנו עכשיו נלחמים בשטח למעננו. ומוסרים נפש. מוכנים למות כדי להציל את האחרים. בורא עולם ישמור אותם, יחזיר אותם בריאים ושלמים לביתם, חיים טובים ושלום לבית חיק הוריהם ומשפחותם. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת, שאם הם עושים את זה שם ונלחמים ומוסרים נפש בשביל האחרים, כמה אנחנו צריכים למסור נפש בתפילה, כמה צריכים למסור נפש בחסד, באחדות, להיזהר מכותביות, להיזהר ממחלוקות, זה בר מינן, זה באוכרנו חלילה. כל אחד צריך להתחזק, להיזהר מלשון הרע, אישה מדברת בטלפון, תיזהרי מלשון הרע, איש מדבר בטלפון, תיזהר מלשון הרע, על אפילו הלכים, שכאלה חושבים שהלכים מותר לדבר, על הורים, אוי ואבוי, זה חמור פי כמה. שכנים, שכנות, גיסים, גיסות, חמים, לא צריך לדבר רע, רבותיי, השם דיבר טוב על ישראל. לא צריך לעורר מדנים ולעורר חס ושלום כתרוגים למעלה. זוהר הקדוש כותב, מביא החפץ חיים בהקדמתו, שזה הסיבה להרג וחורבה, להרג ואובדן בר מינן, זה לשון הרע שעושה את כל הצרות האלה, שמעורר את המלאך הנורא שם למעלה. לכן עלינו להיות עכשיו מאוחדים, מקובצים, מגובשים, ראש חץ כולנו יחד, כי איש אחד בלב אחד. למען ישראל, למען ארץ ישראל, למען תורת ישראל, למען אלוקי ישראל. כולנו נתחזק. חזק, חזק ונתחזק בעד עמנו ובעד הרי אלוקנו. נזכה בקרוב לגאולה שלמה. אמן ואמן. שבת, שלום וברך, יזכו וימצאו.